משלי חיות לילדים, כתב ומספר, אני גולן חלימה. הסממיות והעורבים. זוג סממיות בסלע אוחזות, על הא ועל דה בפטפוט מדברות, בשיחה כושקעו ולא שמו לב, כי ממול על ענף יושב לו עורב. עוד עורב יצטרף, ושניהם תכננו איך יחדיו בלטאות את ביטנם יפתמו. בכנפיים פרוסות ומעוף מסחרר, כל אחד על סממית במשק התנפל. במקביל סממיות אז קלטו הצרה, וכך כל אחת פעלה בדרכה. ראשונה בעורמת פעולת השכה, קיצצה את זנבה וברכה, נעלמה. השנייה לאבד הזנב לא רצתה, מה חבל, מה יפה ומקור תפארתה. בריצה מהירה היא תפצח, כך חשבה, את חייה תגאל ותציל עברה. אך תפרי העורב בגופה ננצו, לא זנב, לא חיים עבורה עוד יהיו. יש בחיים רגעים מכריעים, הדורשים לפעמים ויתורים כואבים, בסבל וצער, כחיתוך בבשר, בעבור הקיום מבטרים על עבר. ברם יש גם את אלו שכדי לא להפסיד, יסכנו בהימור את כל העתיד. הימור שכזה מסוכן כאן ביותר, ומכישלון יחסי תרוויחו יותר. האזנתם לפרק מתוך סדרת משלי החיות לילדים מאת גולן חלימה. תודה על ההאזנה, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.